היי, אנחנו מדברים כאמור עם נוב, שהרבה אנשים בארץ מבטאים את זה כנוב, כי זה K-N-O-B, אבל את יודעת... נכון, אנחנו נתקלים בזה הרבה. כן, אבל אני חוזר, את מחזירה אותי עכשיו לשיעורי אנגלית בכיתה ג' שהמורה אומרת, the K is silent. נכון, זה כמו no, nice וכדומה, אבל זה לא יעזור, זה הישראלים, ואת יודע, הגענו עם אחד להופעה, ואנחנו באים להיכנס, אמרו לנו, מי אתם? אנחנו אומרים, נוב, אנחנו מופיעים פה, אומרים, לא, אנחנו הזמנו את כנוב. בסוף עליתם לבמה? אין דברים כאלה, רק בישראל. אין דבר כזה. בסוף עליתם לבמה באותה? ברור, עלינו, פענו, אמרנו נוב, אבל אין. אתם מופיעים בעצם די הרבה. אנחנו מופיעים המון. האמת שעכשיו אתה תופס אותנו לפני אירוע חברה, אני יושבת באחד החדרים בשקט ומדברת איתך, ואנחנו ממש רבע שעה לפני עלייה. רבע שעה לפני עלייה, איפה אתם מופיעים היום? אנחנו מופיעים היום באירוע חברה בקליאו. איפה? זהו, אירוע חברה לאנשי הייטק. קלר? ואנחנו, כן, רוצים קצת, אתה יודע, ביד חרוצים. אוקיי. אנחנו רוצים קצת להוריד את האבק מאנשי המחשב. להוריד את האבק מאנשי המחשב, אז אתם עושים את זה עם מוזיקה אלקטרונית, זה יפה. מוזיקה אלקטרונית. יש לנו הופעה מגניבה, הופעת משאפים חדשה, והולך להיות... ומגניב. בואי נספר קצת למאזינים שלנו על נוב או על כנוב, מה שהם מעדיפים להגיד, כמו שאמרנו. אתם בעצם צמד, דנס, נשואים, נכון? נכון. מיטל וניב. מה קדם למה? בואי נתחיל מזה. נוב לנישואים או הנישואים לנוב? לא, אני הגעתי לניב לאיזשהו אודישן, התאהבתי, הפכנו להיות חברים איזה חצי שנה. אחרי חצי שנה אמרנו, יאללה, בוא נעשה משהו יחד, אני כותבת מלחינה, אני מפיק, ואז בעצם הקמנו את נוב אחרי זה חצי שנה. מאז ועד היום אנחנו 7 שנים ביחד, 5 שנים, 5.5 שנים פועלים ממש בנוב כרכב דנס אלקטרוני, כי בהתחלה, בתחילת העבודה שלנו בכלל הפקנו אלבום בעברית שנגנז. אז 5.5 שנים אנחנו עובדים כנוב, עשינו 2 אלבומים, וזהו, ובמהלך כל הזמן הזה, אחרי 2 שנים שהיינו יחד, אז כבר אני בסיילים נשואים, ומאז אנחנו כבר 4 שנים נשואים, ויש לנו ילדה בת 8 חודשים, מאמנת שקוראים לה כרמל. איזה יופי. ביצירה הגדולה שלנו. ילדת דנס אמיתית? דנס אמיתית, אני שם אותה על הברכיים, והיא מנגנת בפסנתר כבר, ו... ילדה מגניבה. כמו שצריך, מפתחים אותה מגיל צעיר. כמו שצריך. איזה יפה. אז קודם כל מזל טוב גם על הילדה. אבל... סלמה. אתם הרכב דנס. משום מה, אנחנו יושבים פה בלוס אנג'לס, וכל מישהו, כל הישראלים שחיים בחוץ, בעיקר, יש איזשהו רושם שבעצם הכל בארץ זה מזרחי וקצת רוק. יש דנס בארץ? יש מקום לדנס בארץ? קודם כל יש מקום לכל סגנון מוזיקלי שהוא. כל מה שזה מוזיקה, זה מוזיקה ויש לו מקום. בארץ נוטים, אתה יודע, נוטים לתת כל שנה דגש על סגנון מוזיקה מסוים. לפני 2 נראה לי זה היה כל יוצאי רימון, וכל הרדיו השטוף במוזיקה של יוצאי רימון, עכשיו זה המזרחית. ואני לא יודעת למה הם ככה, אתה יודע, מפרגנים לז'אנר מסוים עד שממש נמאס ממנו. אני חושבת שיש מקום לכל דבר. אני מאמינה שהסצנה של הדנס מתפתחת. לפני 5 שנים שאני ואני התחלנו, היה את עופר ניסים והיה אותנו. אמרו לנו, מה אתם עושים? מוזיקה באנגלית? מי יקשיב? זה לא ילך לכם. במהלך הזמן הזה הצעתו המון הרכבי דנס. ומה שיש בשוליים היום בישראל זה בעצם המיינסטרים בעולם. אז אני מקווה מאוד שהשוליים יתחילו להיכנס קצת יותר למיינסטרים. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות, ניבני. אין עוד הרכב דנס שכבר לקראת אלבום שלישי. יש לנו דרך, יש לנו איזושהי מטרה, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נצליח במה שאנחנו רוצים. לא רק לעשות מוזיקה נטו, אנחנו רוצים מעבר לזה. לעשות איזשהו שינוי, ואני מקווה שנצליח. איפה למשל הופעתם בתקופה האחרונה? הופעה האחרונה הופענו בגרמניה. זו הייתה הופעה מאוד מאוד מעניינת לחבר'ה הגאים. שהם בכלל הכי אוהבים. אנחנו מאוד נהנים, הכל שם מתנהל מאוד שונה ואחר. מה זאת אומרת?
ברמת של איך מקבלים אותך ואיך, ואיך מתנהגים אליך ו, וכל הופעה שמגיעה אז הם עושים לך המון כבוד שבכלל הגעת ואתה מופיע. הקהל נגיד בישראל הוא קצת קהל יותר קשה, זאת אומרת, אתה יודע, הוא כזה עם עד ונייר, עד ונייר כזה רושם מה הייתה הבעיה, אם זה היה טוב, לא טוב. שם קהל מקבל כל דבר שאתה ככה מגיע ו- ומכבד אותם, מכבדים אותך. בואי ספרי לי, איפה את הכי אהבת להופיע? אני הכי הרבה אהבתי להופיע בשוודיה, על הבמה המרכזית, באירועי הגאווה. זה היה מדהים, זה היה מדהים, זאת הייתה חוויה אדירה. איך הגענו לשם, בקליינרים, מרימים ציוד, שמים ציוד, אתה עושה בדיקת סאונד, יש לך בדיוק תוך 5 דקות בדיקת סאונד, וסאונד מדהים. היו אלפי אנשים שם, והרגשנו ממש, כאילו הרגשנו כוכבים ללילה. ניב. כן. שלום, אני חייב להתחיל בשאלה אחת שכולם שואלים. אוקיי. אנחנו הגברים, יש לנו את הבית ואת האישה ואת הכיף ואת האהבה, וכל יום אנחנו הולכים לעבודה כדי לברוח קצת. אתה מביא את אשתך גם לעבודה. איך זה? אני מכור לאשתי. אתה גם עובד עם אשתך, גם חי, אתה בעצם לא יכול לברוח. אני לא רוצה, אני לא יכול בלעדי הדקה. איך שהיא, נגיד היא הולכת להביא את הילדה מהמטפלת לחצי שעה, אני מחכה שהיא תחזור. איזה יופי. זה משהו, כן, זה משהו חריג אצלנו, זה אנחנו הפוך. ואתה לא אומר את זה כי היא לידך, נכון? היא לא לידי, אני הלכתי לחדר בצד. אנחנו דיברנו עם מיטל על זה שבעצם בארץ יש הרגשה שהרוב זה, הכל זה מזרחי, קצת רוק, דנס, קצת בשוליים בארץ. אתה מרגיש שקשה יותר עם דנס? אני חושב שזה עניין של טרנדים. כי בעיקר פה בארץ, ברגע שמשהו אחד מצליח, אז בערך חצי מדינה או כל המדינה פשוט הולכת אחרי הטרנד הזה, עד שהטרנד הזה נעלם, או לפחות הופך ללגיטימי, ממשיך להיות לגיטימי, ואז קם טרנד אחר שהוא בולט יותר, בגלל שהוא כרגע בהיילייט, מה שנקרא. וזה משהו שמאז ומעולם היה פה. אז בעצם אפשר להגיד שנובם פורצי הדרך לאנשי הדנס הישראלים? הלוואי, אני עוד לא יכול להגיד כזה דבר. אתם טרנדסטר. אני לא יכול להרשות לעצמי להגיד כזה דבר. אבל אתם בדרך, כבר אלבום שלישי עוד מעט, שזה יפה מאוד. אלבום שלישי, וגם הופענו בקדם אירוויזיון האחרון פה בישראל, שזה, זאת בהחלט פריצת דרך. יפה, זה הייתה השאלה הבאה שלי. בואו נדבר על Loving It. כמובן השיר שביצעתם בקדם. איך הייתה החוויה להופיע בקדם אירוויזיון? בתור התחלה. זו הייתה חוויה שונה מאוד, מהחוויות שעברנו עד עכשיו בהופעות וב... נאמברים בטלוויזיה, זה היה מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד כיפי, אנרגיות מצוינות, היה מאוד אינטנסיבי, הייתה תקופה מאוד מאוד קצרה שבה היינו צריכים להלחין שיר, לכתוב שיר, להפיק, להעמיד נאמבר ולהופיע איתו בטלוויזיה. אוקיי. ככה שזה היה די אינטנסיבי ולא הרגשנו וזה כבר מאחורינו, אבל זו הייתה חוויה מדהימה. את השיר Loving It, אתם הגשתם כמועמדות לקדם או שפנו אליכם? האמת שפנו אלינו... אחרי שהגשנו מועמדות לקדם עם שירים שכבר מכירים. אוקיי. ולפי הקריטריון הזה בחרו את מי לקחת לקדם, את מי בחר בשביל להגיש שירים, שמתוך 100 שירים בוחרים שיר מקורי, 10 שירים מקוריים לקדם עצמו. אז שלחנו יוטיובים וכאלה, כל מיני קטעי וידאו שלנו, נבחרנו בתור אומנים שמתאימים, ואז הגשנו 2 שירים. מתוך 2 בחרו את המלבני. אוקיי. יפה. עכשיו, הייתה הרבה ביקורת על הקדם, בעיקר על ערוץ אחד עם כל הבלגנים והבעיות הטכניות. נכון. אתם הרגשתם את זה במהלך הערב? האמת שבמהלך הקדם עצמו, באירוע עצמו, לא הרגשנו שום דבר, כי גם לא ראינו שום דבר בטלוויזיה. אבל אחר כך שראינו, קלטנו את כל הפדיחות שהיו שם מאחורי הכלי. אוקיי. זה חבל, לדעתי חבל. זה אירוע כל כך טוב, אירוע כל כך מיוחד, כל כך, אתה יודע, חשוב. שחבל לי שככה זה יצא. כן. אני בטוח שעוד הרבה אומנים חושבים כמוני. עוד הרבה אנשים בכלל שראו את זה. ובהחלט אפשר להבין אותך בקטע הזה. אוקיי. אז תשמע, כשאתם מגיעים לארצות הברית, אני מאוד מקווה שתגיעו גם ל-LA. Speaking of which, יש פה קהילה גאה לא קטנה. סנטה מוניקה זה ידוע, אתה יודע. אנחנו נשמח מאוד אם תגיעו לפה, וכמובן לארח אתכם אצלנו כאן ברדיו קול אמריקה. אני יודע שאתם לפני הופעה ולפני עלייה לבמה, אז אני לא רוצה להחזיק אתכם יותר מדי. ניב, תודה רבה. בכיף, תודה לך.